עברתם לרוץ שלוש דקות בוקר, אז רציתי להגיד לכם ש... יש לי מודעה קצת עצובה וקצת שמחה. נתחיל מהעצובה. העצובה, יש איזה ילדה ביוטיוב שלא מפסיקה לקלל. אז אני אראה לכם אותה, שתדווחו עליה. ודבר שני הכי טוב, שאנחנו עוד 4 מנויים מגיעים ל-30, וזה עד היום בערב אני נותן לכם. אז קדימה, מי שלא רשום, שירסם זה באמת עוזר, ושיעשה לייק לסרטון. וכן, אני לא אמין שאני אשפוך עליי כוס מים. וכן, אני הייתי אסף, יאללה ביי.